אוקיי, בואו נעשה שזה... אני אתחיל כאילו ולהגיד, Ladies and gentlemen, life is about to start. Don't do anything stupid. אני ישראל ארלנגר, ואני רוצה לחיות לנצח. היי, אנחנו עושים עבודה חדשה, שקוראים לה ככה לא מתים. אין יום בעולם, אין יום שאני לא חושב על המוות. שלי או של אנשים אחרים. כאילו לפעמים אני הולך ברחוב, ואני מסתכל על אנשים, ויש כאילו כל מיני דברים, כל מיני משחקים שאני עושה לעצמי. אחד המשחקים זה לדמיין איך האנשים האלה ימותו, או איך הפרצוף שלהם נראה כשהם מעוננים. אני לא נולדתי בתוך העולם הזה, באתי מהעולם החרדי. אני למדתי ליצנות, אבל התחלתי מג'אגלינג. עשיתי ג'אגלינג, וכל התקופה של הפרפורמנס, הייתי צריך לשים את זה בצד, כי זה כאילו לא נחשב, וכאילו... ואז הבנתי שזה כלי, שאני יכול... הוא עדיין מעניין אותי, אני כל יום עושה ג'אגלינג. אפשר כאילו לחתוך את ה... את זה שאני כאילו תופס. אוקיי, קודם כל... אני ממש מפחד לעשות את הדברים שאני רוצה. לא יודע, כל העניין עם הניילונים והכדורסל הוורוד. אולי זה לא יהיה קשור, אולי אני צריך לזרוק את זה, אבל זה אסתטיקה ממש יפה ו... ולמה, מה הקשר בין זה לבין מה שאני אקרה? ואז מה, עוד פעם אני אהיה לבד? ועוד פעם אני אלבש כזה סתם בגנים בשביל... לא, אני רוצה שזה יהיה... כאילו, כל האסתטיקה של המופע זה וייב של פופ רוסי עם כזה מין אנשים שעושים דברים ממש כזה מין מגניבים, אבל עם פנים חתומות. כשעושים מופע, זה לא סתם לאסוף מלא דימויים, כי כל שנייה אפשר לייצר אין ספור. ואני חושב שהאסתטיקה של מופע שלם, זה מה שמעניין אותי, וגם זה קשור לחיים. כי קורים כל כך הרבה דברים בחיים. אין מושג מה אני אומר. זה המקצוע שלי, אז אני לא חושב שאני צריך להתרברב בזה שאני יודע לייצר דימויים. כאילו זה לא הדבר שמעסיק אותי. לעשות משהו שלם, משהו שיהיה שווה את הכסף של האנשים. לא רק של מי שבא לראות, אלא שכל מי שמשלם מיסים ומשלם לי.